ונבון, ילדי לא יבכה אף פעם כפתי כתום. אינני בוכה אף פעם, אינני תינוק בכיין, זה רק הדמעות, הן בוכות בעצמן. פרח נתתי לנורי, קטן ויפה וכחול, תפוח נתתי לנורי, נתתי הכל. נורית אכלה התפוח, הפרח זרקה בחצר, והלכה לה לשחק עם ילד אחר. אינני בוכה אף פעם, גיבור אני לא בכיין, אך למה זה אמא, למה בוכות הדמעות בעצמן? אך למה זה אמא, למה בוכות הדמעות בעצמן?